בוקר טוב לכולן. י"ג באדר א', מחר יהיה אם ירצה השם פורים קטן, זאת אומרת שהיום יש הזדמנות גדולה לרקוד ולשמוח ולשנות דינים שלה בעולם, להפוך את הכל לטובה. אז קודם כל נמחא כפיים כדי להפוך את הכל לטובה. ט"ו אדר זה יום הזיכרון של אבא שלי זיכרונו לברכה, שנקרא אהרון, ואני בגלל שאני רוצה, יודעת שאני אכנס ואני אשכח, אז אני רוצה להתחיל מיד עם הפרשה, כי אני זוכרת שאף פעם אני לא עוסקת בפרשה עצמה. אז אנחנו נפתח את הפרשה, פרשת תצווה, וכל הפרשה עוסקת באהרון ובניו ובגדי כהונה, והתפקיד של משה להכין את הבגדים ולהכין את אהרון ובניו לתפקיד הזה של העבודה בבית המקדש או במשכן. בפרק כ"ט יש לנו תיאור ארוך של צורת עבודה וצורת, אנחנו קוראים לזה את המילואים, איך אנחנו מקדשים ואיך אנחנו מכינים את הכהנים כדי לעבוד, מי שצריך לעשות את זה זה משה. וגם כאן תחילת הפרשה, אני אקפוץ רק ככה להרגיש את הפרשה ואז נדבר. לעילוי נשמת אהרון בן חיים ומלכה, אבא זיכרונו לברכה. ואתה תצווה, מדובר כאן על לקיחת שמן לנר תמיד שלא נדבר עליו, רק תסתכלו בפסוק כ"א, מדובר מי צריך לעשות את העבודה של השמן, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם חוקת עולם לדורותם. שני דברים אני רוצה להדגיש בפסוק, קודם כל אהרון, דבר שני חוקת עולם לדורותם, במילים אחרות מצוות הדלקת השמן, שמן התמיד, וכל המצוות שקשורות למקדש ולמשכן הן מצוות לדורות, למרות שלצערי אנחנו לא יכולים להשתמש בהם היום, לא לעשות אותם היום. מה אנחנו עושים לזכר נר התמיד שאנחנו צריכים לעלות תמיד? בית כנסת, נרות שבת, שני הדברים האלה. אני אוהבת את הרעיון הזה שהבית שלנו הוא המשכן ובבית שלך מדליקים את נרות שבת. ועכשיו קראתי את אהרון פעם אחת, ואתה פרק כ"ח, הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי. אהרון, נדב ואביהו אלעזר ואיתמר בני אהרון, אני כבר יודעת את זה, כתוב ובניו, בכל זאת מביא אותם בני אהרון. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת, ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מלטיב רוח חוכמה, ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי, ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבץ מצנפת ואבנת, ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבניו לכהנו לי. במילים אחרות, בארבעת הפסוקים הראשונים ועוד שני הפסוקים הקודמים, ששת הפסוקים האלה מופיע המילה אהרון 7 פעמים. 7 פעמים, זאת אומרת שזה באמת הנושא כאן הוא אהרון. אני לא אדבר היום על מי שלא מופיע בכל הפרשה. מי לא מופיע בכל הפרשה הזו? משה רבנו. פרשה יחידה שלא מופיע, מתחילת ספר שמות עד סוף ספר דברים, שמופיע בכל פרשה, כאן הוא לא מופיע. לא נדבר למה, אבל כן נדבר על זה שהוא נותן מקום לאהרון. במילים אחרות, זו פרשת הכהונה, ופרשה שבו יש כבוד גדול לכהונה ולאהרון, ולמעשה משה כביכול מצמצם את עצמו כדי לתת מקום לאהרון ובניו, אבל בדיוק להפך. כל התפקיד של להכין את אהרון לכהונה עושה משה. תסתכלו בפסוק תחילת הפרשה, ואתה תצווה, ואחר כך ואתה הקרב, פסוק א', ואחר כך פסוק ג', ואתה תדבר, במילים אחרות, את כל ההכנות, את כל ההכנה הנפשית שהיא מאוד חשובה, ואת כל ההכנה הגופנית שמשה יודע שכל הכלים מוכנים וכל הבגדים מוכנים וכל הנפשות מוכנות, כל זה עושה משה רבנו. ועוד נחזור על זה. מכבד את אחיו הגדול, יפה מאוד. אז אם את התחלת עם זה אז אני אשלים אותך. מכבד את אחיו הגדול. למה הוא מכבד את אחיו הגדול? כי אחיו הגדול כיבד אותו.
אהרון לא הצטער, אלא בדיוק ההפך, הוא שמח כאשר ראה את משה מגיע להיות מנהיג עם ישראל. משה כל כך התנגד לקבל את התפקיד הזה בגלל שהוא לא, הוא לא רצה לקחת את ההנהגה מאהרון, ומשה ויתר לחלוטין. אז אם משה מוותר לחלוטין, אז כאן, סליחה, אהרון ויתר לחלוטין על ההנהגה כדי לתת אותה למשה רבנו, ורחב ושמח בליבו. בגלל שרחב ושמח בליבו, הוא מקבל על ליבו את החושן, את הכלי החשוב ביותר במשכן. אני לא יודעת אם זה בגד או כלי. מה? השני בחשיבותו, זה כלי. זה כלי שנמצא על האדם. האורים ותומים זה הכי חשוב. יש לנו כאן שני כלים, אחד מצד אחד הארון והקרובים, ומצד שני מה שמופיע על הבגדים של האנשים, שעל זה באמת נדבר. אז עכשיו, אנחנו מדברים על אהרון ובניו, ועל משה שמכין את הכל כדי שיוכלו להשתמש בזה. למה צריכים הכהנים בגדים מיוחדים? הנושא הזה של הביגוד, אני כבר עוסקת בו שנים רבות, בגלל שאני מאוד אוהבת את הנושא הזה של הביגוד, מה החשיבות של בגוד. כשהבנות שלי היו קטנות, היה שיר, כי הבגד עושה את האדם. זה היה שיר, לא השיר אותו, כן, מכירה? חב"ד. הבגד עושה את האדם. האם הבגד עושה את האדם? אני סתם, תמיד אני נזכרת בסיפור שאמא שלי זיכרונה לברכה הייתה בבית חולים, לקחנו אותה עד דרום אפריקה, כי לא היה עדיין ניתוח חלב בארץ ישראל, אמא שלה חזרה לנו, ואז הגענו לשם, ובאופן מיוחד הגענו בסנדיי, כדי שבמנדיי ממש יום ראשון בבוקר יתחילו תהיה ראשונה בניתוח, אבל צריך קודם לבדוק את החולה שהגיע מארץ ישראל, טיסה כל כך ארוכה, לבדוק את מצבו. אז הרופא אמר, אני אבוא אליכם, ניתוח פרטי, אני אבוא אליכם באופן מיוחד כדי לבדוק את החולה. ואז מגיע בן אדם, מכנסיים קצרות, חולצת טי-שורטס, נעלי ספורט, והוא מגיע ודבר ראשון אומר, I'm sorry, I'm coming from jogging, בקיצור הוא יצא לרוץ, אבל הוא הגיע לבית חולים, וזה היה כל כך מדהים, אבל גם היה מדהים שהוא היה צריך לבקש סליחה. זאת אומרת, זה לא בגדי הסרט שלו, זה לא בגדי הרופא, זה לא בגדי המנתח, זה היה מנתח עולמי, אז התחילו בכלל הניתוחים המיוחדים האלה, כן? למחרת פגשנו אותו עם המצנפת שלו, ועם הבגד מנתחים שלו, הירוק, כמו שצריך. אז אנחנו יודעים שרופאים לובשים בגדים מיוחדים, ואחיות לובשות בגדים מיוחדים, והשוטרים, וברוך השם החיילים, וכשאנחנו רואים חייל, כשאני רואה חייל היום, הלב נפתח, נכון? הלב מתחמם. למה הוא צריך להסתובב עם מדים? האם בדיוק בגלל שהוא הגיע עכשיו מהצבא? כן. או סתם הוא ילך לסופר עם הבגדים בגלל שזה מכבד אותו? האם הבגדים הם, האם מכבדים את האדם? היה תקופה, לא באגד תעבורה, כן, אלא באגד האמיתי, הייתה תקופה שבהם הכריחו את הנהגים ללבוש מדים. אתם זוכרים איזה חולצה כחולה ומשהו, אפילו איזה סוג של עניבציה או משהו, בגדים, למה? האם, כמו שאבן עזרא אומר, שהתפארו בהם הכהנים? זאת אומרת, הכהנים יכולים להתפאר? גאוות יחידה. אני במשטרה, אני בחיל אוויר, אני בחיל צנחנים, אני כהן, אני מתפאר שזה גאוות יחידה להשתמש בבגדים ולדעת למלא תפקידים. האם ברגע שאני לובש את הבגד, אני נהפך לאדם אחר? כן. זה מחייב אותו. זה מחייב אותו. יפה. שבוע שעבר הייתי לאזור בנייני האומה, ופתאום הדלתות נפתחו, יצא ריח טוב של פוסם של גברים כנראה. אני אמרתי, מה זה הריח הזה? קודם כל יצא ריח. אחר כך יצאו גברים, עשרות, אני לא יודעת אם היו שם מאות, כולם חולצות בהירות וחליפות מחויטות, אני חושבת שזה היה עורכי דין, אבל היה משהו אחר. בכל אופן, כולם היו לבושים בלבוש כזה אלגנטי, פנסי, מיוחד. אני לא יודעת, בבית הוא בטח לא מסתובב ככה, נכון? בטח הוא לובש פיג'מה. דרך אגב, אני לא צוחקת, אתם יודעות ששבוע שעבר שמעתי שפיג'מה נהפכה להיות מודרנית. אני ראיתי כבר אוטובוס, יותר מנערה אחת, בנות 14-16. מה? את לא דמיינת, עולות לאוטובוס, נוסעות לעיר עם פיג'מה. למה? מעזה.
לא מדברת על עזה, זה החטופות. אני מדברת על נערות שלא נוסעות באוטובוס והולכות לעיר עם פיג'מה לפי דעתי. סך הכל זה בגד, אבל מה זה אומר? זה מחמם, יופי, זה פוטר. מה זה אומר? לא ראית? לא ראית ממש? ראית? מה זה כאילו? זה בדיוק הפוך. כמו המודה שאני משתגעת ממגע. רק שלא הגיע לנכדים שלי, וזה ג'ינסים קרועים, נכון? המכנסיים צריכות להיות קרועים, איזה קרועים? זה עולה, כמה זה עולה? זה עולה הרבה יותר יקר מאשר ג'ינס שלם, נכון? כי מוסרים את זה, ויש... זה חדש תפירה, זה היום ונורא. מה זה מסמל? זה מסמל בדיוק את האנטי. אני לא בבגדי שרד, כן? אני זרוק. כן, אני זרוק, אני נגד כל הכללים ונגד כל החוקים, ולובשים את זה אנשים מבוגרים, מ-40 ו-50, כאלה בגדים קרועים, זה אותי מזעזע. המעצב חושב שמה? מה המעצב חושב? שזה יפה? שזה כסף? אבל איך אפשר בכלל לחשוב דבר כזה? בכל אופן, אני... כן, יפה, אז לא טעיתי כשאמרתי כלים, אז עוד מעט נדבר על זה, נכון. אז אם כך מה? חסכו בבד, לא חסכו, כי לקחו את זה ואחר כך שפשפו את זה והסבירו לי גם ארוחות כמה זה מסובך לעשות את זה. יש נערות שעושות את זה לבד, הן לוקחות משהו עם מסמרים והן משפשפות, זה עבודה קשה לעשות, כי קודם כל עושים את כל הבד שלם, ואז במקום מסוים, מאוד מסוים צריך לקרוא את זה. אז אנחנו רואים שבגד הוא חיצונית מביע הרבה מאוד. אני רוצה לעסוק גם בצד הפנימי של הבגדים, כי תסתכלו קודם כל פסוק כ'. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך, לכבוד ולתפארת. בגדים צריכים להיות מכובדים, ויש אחד נתנים שאמר שלא קראתי לבגדיי, אלא מכובדיי, כך אומר הנתנה. זאת אומרת, המורה, בגמרא, הבגדים מכבדים את האדם. שאתה יוצא, למשל, בתלמיד חכם אסור שיהיה לו רבב על בגדו. למה? כי זה מזלזל. יש מישהו שהולך קרוע. באמת, אני קוראת לילדים לפעמים סיפורים על... הוא היה מאוד מאוד עני. איך מסמנים שהוא היה עני? הוא הלך עם טלאים. לא כתוב בגדי טלאים. מי עושה היום טלאים, נכון? היום כבר קונים ב-20 שקל את הפוטר וזורקים לפח, אבל בכל אופן הבגד הזה שמתגלגל מאחד לשני מראה עניות, עשירות מראה בגד שלם, בגד יפה, כבוד ותפארת. ועכשיו עוד דבר, ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מלטיב רוח חוכמה ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. לא נדבר מה זה החוכמה והפעם אחרת, אבל אנחנו מבינים שבשביל לעשות את הבגדים צריך חוכמה. למה צריך חוכמה? צריך מעצב טוב שיודע לעשות את הדברים האלה. פעמיים כתוב חכמי לב ורוח חוכמה. צריך להבין מה החוכמה בבגדים, כי בבגדים יש סוד נסתר. הבגדים מסמלים משהו. מרסל אומרת לי שבאמת כשהייתי קודם ואמרתי כלי המשכן זה הבגדים, כן, זה אחד מכלי המשכן. עבודת המשכן חייבת להיות עם בגדים מיוחדים האלה, ואם הכהן נכנס בלי הבגדים, בלי כלי שרת, חייב מיטה. שלא ימותו כתוב שם, חייב מיטה. זאת אומרת, הבגדים מאוד מאוד משמעותיים, יש בהם גם צד גשמי, ויש בהם גם צד רוחני. אני ראיתי אצל הרב שפיגלמן רעיון מעניין, ננסה להעביר אותו. המשמעות של המשכן, מה שדיברנו, הרמב"ן אומר את זה, זה להמשיך את הר סיני. להמשיך את הקדושה וההתגלות בהר סיני. יש לנו כאן מציאות קבועה של השכנת שכינה. האש במזבח היא האש שהייתה בהר סיני. המשכן וכליו הם המשך לתורה שבכתב. למה התורה שבכתב? כי כלי המשכן מאוד מאוד מדויקים. כלי המשכן מאוד מאוד ברורים, אמה וחצי על אמה וחצי, על 2 אמות או 2 אמות וכולי, ומאוד מאוד מדויק כל דבר ודבר שבהם, במיוחד המנורה, במיוחד הארון, ולא רק זה, אלא שגם הראו חלק מהכלים למשה רבנו בהר סיני. מי שיודעת איזה כלים הראו לו בהר סיני? המנורה יפה מאוד, ככה שם בפרשת תרומה השם מראה למשה חלק ואומר להם ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו
ובפירוש כתוב בתוך פרשת תרומה על המנורה ועל היריעות, דווקא יריעות, דווקא הבדים של המשכן הקדוש ברוך הוא הראה לו, ודווקא את המנורה הראה לו. מה שהוא לא הראה לו זה הבגדים. הבגדים כתוב כאן בפירוט, אבל הוא לא הראה לו את זה. זאת אומרת, כאן יש גם איזושהי כניסה של חכמי הלב. מי היו חכמי הלב? בצלאל, יפה מאוד, ואוליאב, נכון? הוא היה מעורב בבגדים גם? כן, בכל הדברים. הוא היה האדריכל גם של הכלים וגם של הבגדים, של הכל. יופי מה ששאלת, כולם היה חכמי לב. גם הבגדים, כן. אם כך, יש כאן מקום מיוחד למשה, כי כתוב שמשה צריך לעשות את הדברים האלה, גם משה, ואתה אקרב עליך את הארון, בסדר, ועשית בגדי קודש לארון אחיך, גם משה, יחד עם בצלאל ואוליאב, הם צריכים לעשות את הבגדים. הבגדים יש שם איזושהי יצירה של בני אדם, ולכן הרב שטיינמן קורא לזה, זה יצירה של תורה שבעל פה. היא נתקנת לשיקול דעת של חכמי לב. לכן שוב מדגישה התורה בפרשת פקודי, שעשו את זה כאשר ציווה השם את משה. כאשר ציווה השם את משה, הוא לא הראה לו, אבל הוא ציווה אותו, והשם הסכים כאן לפרשנות של בני אדם. בני אדם שותפים ליצירה האלוקית, גם המשכן עצמו הוא שותפות בין הקדוש ברוך הוא שמוריד את השכינה, ובני אדם שבונים את המשכן. המשכן הוא כמו תורה שבכתב, נתנו בדיוק, והבגדים הם כמו התורה שבעל פה, זה פרשנות של בצלאל ואוליאב ומשה רבנו. עכשיו, בכל זאת יש כאן דיוקים, אבל לא כתוב אורך ורוחב וגובה. למה לא כתוב? יפה, יש כהן שמן ויש כהן רזה, נכון? אז יכול, ויש כהן גבוה, וזה צריך להגיע מדויק מאוד, אבל לפי גופו של האדם, זה לא גופו של הכלי, אלא גופו של האדם, אז כל בגד נעשה לפי גופו. אתם יודעים מי בשכונה שלנו יש לו בגדי כהונה? הרב ריסקה. מתי הוא קנה את זה? כשהוא עלה לארץ, הוא אמר, אני רוצה השם במהרה ייבנה בית המקדש, אני רוצה שיהיה לי בגדי כהונה שנמצאים אצלי בארון, כדי שנהיה מוכנים. הלוואי, אמן, שנזכה להשתמש בזה קרוב, לצערי הרב ריסקין כבר לא יזכה, אולי ילדים שלו, למה הרב ריסקין כבר לא יזכה? בגלל שמה, עד איזה גיל אפשר לעבוד במשכן? זה גיל 50, לצערי כבר יותר מ-51, מה אפשר לעשות? אז, אבל שיזכה לראות את בניין בית המקדש, כן, לא, גם הקדוש ברוך הוא יודע, כשהוא ברא את האדם, הוא גם יודע שמגיל, מאיזה גיל עד איזה גיל עובדים במשכן? 20. כן, 25 זה נכון, ו-30 זה יותר מדויק. בגיל 25 נכנסים לחניכה, נכנסים להיות סטאג'רים במשכן, ובגיל 30 מותר לעבוד, מ-30 עד 50. צריך 5 שנים סטאז'. כמה זמן? פרחי כהונה, כן, 25 פרחי כהונה. פרחים. כמה זמן יש סטאז' לרופא? 6 שנים. הלימוד, אוקיי. לכהן יש 5 שנים של סטאז'. בסדר. הרמב"ן מסביר שכל הבגדים וכל צורת הבגדים ואופן הבגדים זה כמו מנהג המלכים, זה לבוש מלכותי. אני לא יודעת איך נהגו, הרמב"ן אומר שכך נהגו המלכים באותה תקופה. מה דעתכם? יש לנו את הרב הראשי האשכנזי והרב השכני הספרדי, שניהם נופת צופים. הם לובשים אחרת. הם לובשים מאוד אחרת, נכון? איזה לבוש יותר, אני לא יודעת איזה מילה, אני לא יודעת איזה מילה להגיד, יותר מכובד, משונה, כן, כי אצל האשכנזים זה לבוש רגיל של אירופאים, של עורכי דין, מה? רואים שהוא רב, אצל הספרדי זה מאוד מאוד מכובד, מלא רקמה, אמנם בהתחלה, רגע, האם הרקמה הזו זה לא רקמה נשית, תימנית? לא, זה רקמה מיוחדת, יפה, זאת אומרת, כולם רואים, יש כאן רב ראשי ספרדי, וזה מאוד, בעיניי זה מאוד יפה. זאת אומרת, יש לנו כאן איזשהו משהו שונה בתכלית. אז אם כך, אנחנו מבינים שיש לנו כאן בגדי מלכות, יש לנו כאן בגדים שהם לכבוד ולתפארת, ויש לנו כאן בגדים שהשם לימד אותנו ללבוש בכלל בגדים. נתחיל מאיפה? לא, נתחיל מהתורה ואחר כך נלך נתחיל, אני התחלתי כאן עם הבגדים המיוחדים, ותסתכלו, הקדוש ברוך הוא תמיד מתחיל בפרשיות האלה מהחשוב יותר לפחות. אז תסתכלו מה כתוב כאן, ואלה פסוק ד', ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד,
ומעיל, פסוק ד', פרק כ"ח פסוק ד', כ"ח ד', ואלה הבגדים אשר יעשו, חושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבץ, מצנפת ואבנת. כתונת, עוד פעם, חושן, אפוד ומעיל וכתונת תשבץ, מצנפת ואבנת. אז רגע, יש לי רק 6 בגדים? אז מה, חסר לי כאן משהו? כן, חסר לי כאן משהו. אנחנו הולכים לסוף הפרשייה. נכון, חסר כאן מכנסיים, את צודקת. אז עכשיו בואו נראה. כל הפרק כ"ח כולו הוא פרק ארוך מאוד, יש בו 43 פסוקים, אנחנו נסתכל בסוף הפרק, אני אוהבת לראות תמיד מסגרת, ויש לנו בפרשת פקודי פרק ל"ט 31 פסוקים שגם הם עוסקים בהכנת הבגדים ובתיאור של הבגדים. פרק כ"ח, פסוק, אני אתחיל מקודם, מהפסוק, פסוק ל"ט, פרק כ"ח פסוק ל"ט. ושיבצת הכתונת, מדובר כאן על הכתונת, כן? בגד, איך בשפה העברית שלנו זה ג'לביה, מאוד עברית, כן? או חולצה כן, אני יודעת, אבל ככה זה נראה הכתונת, ג'לביה, ככה היו לובשים באותה תקופה. מכנסיים לא תמיד היו מתחת, ותחתונים גם לא תמיד היו מתחת, אבל תמיד היה בגד ארוך של כתונת. כבש, וזה למה היה צריך מכנסיים קודם, לכהן היה צריך מכנסיים, לא תמיד יש לאנשים אחרים מכנסיים מתחת, בגד אחד, שוב בגד אחד, להבדיל, לא רוצה לדבר על זה, נכון, צדקתי, את יודעת מה רציתי, שיבץ בגד אחד, זרקו לבן אדם בגד אחד, בזמן שהוא עבד, זרקו לו בגד אחד, תלבש את זה, ועשית כתונת 6, הכוונה הריגה של 6, את מבינה בהריגה? בדרך כלל בנולים, כמה יש? 2 כאן ו2 כאן, יש 4. הריגה של שתי בערב זה 2 ו2, לא? הריגה רגילה. הריגה רגילה זה 1-1. 1-1. בכל אופן, או 2, הבנתי. אז אוקיי, בסדר, לא מבינה בהריגה. אני יודעת הבנתי. אז יש הריגות מיוחדות, כאן זה הריגה של 6, הריגה של 6 היא יוצאת מדופן, היא מיוחדת מאוד, והיא לא הריגה של 4. יש נשים באזור בנימין שיושבות והורגות באופן מיוחד, הריגה של 6, אני אומרת, זה הבגד הזה של 6, פשטן לבן, בגד לבן רגיל, ועשוי, אבל בהריגה של 6. אז יש כתונת, מצנפת 6, ואבנת, תעשה מעשה רוקם. על בגדים מסוימים אפשר לרקום. בגדים רגילים של כהן רגיל נקרא כהן הדיוט, כהן רגיל עובד רק בבגדים לבנים, ויש לו כאן מה ששמענו זה כתונת ומצנפת ואבנת. עוד חסר, יש לי 3, חסר לי עוד 1. האבנת זה חגורה מאוד מאוד גדולה ורחבה וארוכה מאוד. אני קראתי על זה שזה עשוי 16 מטר וזה קצת קשה לי להבין את זה, גם אם זה 8 מטר וזה 16 אמות, זה גם קשה לי, והם מלפפים את זה מסביב למותן הרבה מאוד. אני לא הבנתי בדיוק את האורך של האבנת, אבל בכל אופן זה חגורה מאוד רחבה ועבה. יש לנו כתונת אחת שזה בגד אחד, חולצה לבנה מאוד ארוכה עד גובה הרגליים, עד גובה הקורסוליים, וכאן יש לנו חגורה מלופפת בהרבה ליפופים. אז לבוש חסידי, אתם מכירים? כן. מה עושים? גרטל. אוקיי, אנחנו יודעים יידיש. למה זה נקרא גרטל? לא יודעת. אבל מה עושה הגרטל? הוא מפריד בין החלק העליון לבין החלק התחתון. במילים אחרות, יש לנו כאן, יש, על זה לובשים עוד מעיל. מה הוא לובש? גם מעיל, יש לך, וואו, הבן של שמעון? הבן של שמעון לובש גרטל? לא. הבן של שמעון? וואו. אוקיי, גרטל, חב"דניקים לובשים הרבה חסידים. בכל אופן, המטרה היא להפריד בין החלק העליון לחלק התחתון. למה? הכל גופו של האדם, הכל יש גשמיות ורוחניות, ובכל זאת יש להפריד בין הגשמיות לבין הרוחניות. אני חושבת ששבוע שעבר דיברתי קצת על הנושא של הארון, שבתוך הארון גם היה לחם ויש שולחן פנים. זאת אומרת, יש במשכן דברים מעשיים של בני אדם, אנחנו חיים מלחם, נכון? חייבים לחיות, אבל מצד שני צריכה להיות הפרדה. החלק העליון, לא כתוב שהכהנים צריכים פייס, אבל אני לא יודעת, אם זה לבוש יהודי אז בטח הם צריכים. אבל ודאי שהם לא יכולים לגזור, כי
אני לא יודעת מה האורך שצריך להיות, לא יודעת. בכל אופן, ההפרדה הזו, לכן האבנט, אם קושרים אותו כמה וכמה פעמים, הוא באמת מפריד הרבה, הוא למעשה, כל אזור הצלעות, כל אזור החזה, הוא מאוד ארוך, ולכן מלפפים אותו הרבה פעמים. הייתי. ולכן מלפפים אותו הרבה פעמים, אמרתי, 16 מטר. אבל, מה? אולי רק בשבת הוא לובש? ברוך אתה. חגים, שבתות. יש כאלה שלובשים, ביום חול לובשים בתפילה ומורידים. בכל אופן, אז לבשתי, למה בגדי 6? אני לא יודעת. עכשיו, ולבני אהרון, אני פסוק מהם, הגעתי לפסוק מהם, ולבני אהרון תעשה כותנות, ועשית להם אבנטים ומגבעות, תעשה להם לכבוד ולתפארת. מגבעת כאן זה כמובן לא המגבעת האירופאית שאנחנו מכירים, מגבעת זה יותר דומה לנשים היהודיות הכשרות שלובשות מטפחות שמגיעות עד השכינה, כן? כל מיני קשירות כאלה גבוהים. אז בכל אופן מגבעת זה סוג של בד גם, שקשור באופן מיוחד, והקשירה, זה גם נקרא מגבעת וגם נקרא מצנפת, זה אותו דבר. והקשירה, כן? התימנים? תימנים יש להם שהם עושים חינה. כן? התימנים שעושים חינה, נכון, נכון, משקל גדול, נכון. כי יש עליהם גם כל מיני מתכות, גם לכהן יש מתכות אם נגיע לזה. עכשיו, אם כך, יש קשירה מיוחדת למצנפת של כהן גדול ומצנפת של כהן רגיל. תעשה אותם לכבוד ולתפארת, עוד פעם המילה הזו מופיעה. ואז, תראו מה שצריך לעשות משה, מאוד חשוב להגיד את זה, למרות ששמו לא מופיע, והלבשת אותם, את אהרון אחיך, ואת בניו איתו, ומשכת אותם, ומילאת את ידם, וקידשת אותם וחיינו לי. מה זה מילאת את ידם? מה זה למלא את הידיים? עם השמן שמנחה אותם? עם השמן שמנחה אותם, אוקיי. הקורבנות? הקורבנות, אומר רש"י, כל מילוי ידיים לשון חינוך. כשהוא נכנס לדבר להיות מוחזר בו מיום ועל מלשון מילואים. מה זה מילואים? מה עושים? בדרך כלל במילואים לא עושים מלחמה. מלחמה זה יוצא מן הכלל. מה עושים במילואים? תרגולים. מתרגלים את מה שאישו חס וחלילה בזמן מלחמה. אז מילואים רגילים זה תרגול. מילאת ים ותרגלת אותם. ועשית איתם שהם ידעו לעשות את העבודה. וקידשת אותם וכיהנו לי. זאת אומרת, משה יודע את כל פרטי העבודה של הכהונה. אבל הוא לא עושה אותה. הוא נמנע ממנה כי יש לו תפקיד אחר. ועכשיו פתאום פסוק נוסף, כאילו כביכול חס וחלילה שנשכח הפסוק הזה קודם, פסוק מ"ב, ועשה לה מכנסי בד לכסות בשר עורבה, ממתניים ועד ירחיים יהיו. למה הפסוק הזה לא הופיע קודם? למה הוא לא הופיע יחד עם כל הבגדים? כי הוא לא שייך לבגדי כהונה. למה הוא שייך? הוא שייך לבגדי צניעות. תעשה להם מכנסי בד כדי לכסות בשר ערווה. במילים אחרות, אנחנו כל היום כל כך רגילים בעולם האירופאי שלנו לובשים תחתונים ולובשים מכנסיים ולובשים טייץ וכו' וכו'. אבל בעולם הקדום זה לא היה מקובל. אז נאמר כאן דבר מיוחד שגם כאשר הכהן עולה על הכבש, זה לא מדרגות כדי שלא יגלה בשר ערוותו אלא יש כבש, וגם כאן, חלקו התחתון של הגוף הוא מאוד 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 חשוב, אבל הוא לא קשור לרוחניות, ולכן אתה צריך לכסות אותם. זה מכנסיים כאלה שמגיעות עד אחרי הברך. מכנסיים של בנות של דורנו, כן? אז עכשיו גם רחבות אולי, מכנסי בד, איזה בד? לא משנה, זה לא משנה, זה לא צריך להיות 6, זה לא צריך להיות פשטן, זה יכול, זה היה כותנה, ואם זה יהיה מכנסי צמר, ומכנסי היום ג'רסי, לא יכול להיות, מכנסיים, זה לא משנה. מה שחשוב אצל הכהנים, שהם יכסו את ערוותם, לכסות בשר ערווה. אומר רש"י, מכנסי בד, הרי 8 בגדים לכהן גדול, ו4 לכהן הדיוט. הבגדים של הכהן ההדיוט זה המכנסיים, וזה הכותונת, וזה האבנט והמגבעת, ולכהן גדול יש עוד 4 שבתוספת להם. זהו. אז עכשיו אנחנו נסתכל קצת בבגד הראשון שאני רוצה להציץ בו, וזה המעיל. על הכותונת, כמובן הכהן צריך לשים כותונת, ועל זה יש את המעיל. המעיל הוא כולו כליל תכלת. כליל תכלת, כולו תכלת. המילה תכלת מזכירה לכם משהו? יפה. הציצית גם משהו. גם נשאר לנו משהו לזיכרון מאותם בגדי כהונה יומיומיים, את צודקת. עכשיו, הבגד הזה היה עשוי כמו ציצית. לא היה לו שרוולים.
השרוולים היו שייכים לכותונת, הכותונת כמובן נמשכת עד לכאן, ועד, אני אומרת, עד קצות הרגליים, עד הגרסוליים, ואילו כאן יש לנו איזשהו בגד ארוך שמכסה עד סוף הכותונת, מקדימה ומאחורה, הוא היה ארוג מ-12 חוטים של תכלת, הריגה של 12, והיה בלי שרוולים, קצר מן הכותונת בטפח אחד, למטה טיפונת, כן, אם במקרה שטפו את הרצפה, כן, האם במקרה שלא יתלכלך לגמרי, זאת אומרת זה קצר מכותונת, מה שיתלכלך זה הכותונת. אהרון הכהן היה לובשו דרך פתח הראש העגול, שהיה מקופל לתוכו כדי שלא יקרע. המעיל נחלק לשני כנפות, כמו טלית קטנה, פתוח. גם שולי המעיל למטה היו עשויים כפי תחרה, עוד מעט נקרא את זה, היינו בעלי שפה מקופלת כדי שלא יקרע מעיל. בקיצור, צריך לעשות מכפלת, את שומעת? צריך לסיים, עבודה יפה, כן? מכפלת. בסוף המעיל, במקום תחרה, כדי שלקרע מעיל מכובד, יש כאן פעמונים ורימונים. בואו נסתכל עכשיו, פרק כ"ח, פסוק ל"ב. התחלת איתו למרות שהוא לא לפי הסדר. פסוק ל"א אני אתחיל. ועשית את מעיל האפוד כליל תכלת. אני עכשיו הולכת לפי סדר הלבוש, נראה אם אני אספיק. כן, יש לי כותונת, על זה יש את המעיל. מעיל אפוד כליל תכלת, כולו תכלת. והיה פי ראשו בתוכו שפה יהיה לפיו, סביב מעשה אורג כפי תחרה יהיה לו, לא יקרע, צריך מכפלת כדי שלא יקרע. ועשית על שולב רימוני תכלת וארגמן ותולעת שני על שולב סביב, ופעמוני זהב בתוכם סביב, פעמון זהב ורימון, פעמון זהב ורימון, על שולי המעיל סביב. והיה על אהרון לשרת, ונשמע קולו בבואו אל הקודש לפני השם, ובצאתו ולא ימות. יש כאן המון פרטים קטנים. פעמונים ורימונים. כמה? כמה? לא כתוב. אבל חז"ל אומרים, כנראה שזה בתורה שבעל פה, שהם צריכים לשים 36 פעמונים ו36 רימונים. פעמונים ורימונים. מה? 72. 36 אומר לכם משהו? 72 אומר משהו? שם המפורש של הקדוש ברוך הוא זה 72. הפעמונים והרימונים שמצלצלים ביחד הם מצלצלים כביכול את שמו של הקדוש ברוך הוא. בזמן שהוא נכנס לעבודה, אסור לו ללכת עם זה לסופר, כן? אסור לו גם להוציא את זה באוטובוס. יש חדר מיוחד ליד המקדש, שכשהוא לובש את זה הוא מיד נכנס ואחר כך הוא מוריד אותו, כן? אז פעמון, זהב ורימון היו מחוברים לכל כנף של המעיל, 72. השאלה עם הרימון היה עשוי מבד, ומבד, הרימון היה עשוי מזהב, איך הם היו מצלצלים, מה היה בפנים, יש על זה דיונים ארוכים מאוד בגמרא, אני לא אאריך בזה, אבל כולנו מבינים שיש כאן כמובן סמליות גדולה מאוד. גם התכלת שלנו של הציצית, תכלת דומה לים, הים דומה לרקיע, והרקיע דומה לכיסא הכבוד. במילים אחרות, הלבוש של הכהן מסמל את כיסא הכבוד. הלבוש של הכהן מסמל את האדם הגבוה ביותר שמסוגל לעבוד לפני בורא עולם. איזה דיבורים היו בתוך המשכן? מה דיברו בתוך המשכן? בתוך המשכן, כלום. אמרתי את זה פעם שעברה, אסור היה לדבר במשכן. העבודה הייתה נעשית בשתיקה גמורה. היה נכנס כהן, משך הזמן המקסימלי שמותר היה לו להיות במשכן זה רבע שעה, ומה שהוא עושה הוא מטיב את הנרות, או מעלה את הקטורת, או מחליף פעם בשבוע את לחם הפנים, אבל הוא לא מדבר שום דבר. א', נכנס רק כהן אחד. ודבר שני, הוא לא ממלמל, הוא לא מדבר, הוא לא אומר תהילים, הוא לא אומר מזמור לתודה, כלום. פעם אחת בשנה כשהכהן הגדול היה נכנס לקודש הקודשים, אז יש לו תפילה. מה אורך התפילה? מה אורך התפילה? שאנחנו אומרים ביום הכיפורים? כמה הוא אומר? מעט מאוד. הוא אומר גם וידויים, נכון, אמרתי זה תפילה, והוא אומר גם וידויים. האם וידויים הוא אומר בתוך קודש הקודשים? לא. את הוידויים הוא אומר בחוץ, בחצר. בחצר היה הלל. בחצר היה שירת הלוויים, בחצר היה וידויים של כל האנשים הפרטיים, היו המון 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 דיבורים בחצר ליד מזבח הנחושת.
בפנים בתוך המשכן, לא היה עולם של דממה. מה שמעו? את הכהן הגדול הולך במשכן. רגע, איזה נעליים היו לו? לא היו לו נעליים, אסור היה לכהנים לנעול נעליים, מעניין. אם אני יכולה לומר שאני לא נוח לי עם זה שהנכדים שלי הולכים יחפים, אבל גם אם המשכן הוא מזבח, מותר להם ללכת יחפים יותר בבית, נכון? אבל לא בחוץ, לא בשוק, לא באוטובוס. טוב, עכשיו, וואי, כן? עכשיו, אם כך, הנושא של למה אומרים שלא הולכים יחפים? כדי להיות קרובים למשכן, כדי להיות קרובים לאדמת המשכן אפילו. כמו שמשה ויהושע. משה ויהושע, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד, אדמת קודש הוא. אז אדמת קודש, במשכן, אבל לא ברחוב. בארץ ישראל כולם יכולים להיות יחפים, תודה רבה, דרום אפריקאית רגילה, אוקיי, תודה רבה, ברוך השם, אני זהו. אם כך, הקול היחיד היה שתיקה גמורה, והקול היחיד שנשמע זה כל הפעמונים, כן, מרים. כן? לא חשבתי על זה, בספרי תורה שמים את הכתר ושמים את הפעמונים, והפעמונים מצטלצלים שהולכים איתם, וזה גם דרך הבגדים של הכהן הגדול, יופי של דיבור, נהדר. אומרים חז"ל שהשתיקה הגדולה שהייתה במשכן והצלצול היחיד שהיה מהמעיל זה היה הכותונת המעיל שמכפר על לשון הרע. יבוא דבר שבקול ויכפר על כל הרע. במילים אחרות, הכלים של הכהן הגדול, הבגדים של הכהן ושגם של הכלים הפרטיים, הם כולם כפרה על מעשים. כל המשכן עצמו יש לו מגמה אחת, מגמה של לכפר על מעשה בני ישראל, ולא רק מעשה בני ישראל, אלא גם על כל העולם. אמרתי שמקריבים קורבנות גם עבור כל העולם. ועכשיו חז"ל מבארים לנו שכל כלי וכלי הוא כנגד איזשהו מידה שצריך לתקן באדם. לא, אני לא כלי, בגד, אבל זה אותו דבר, אני מדברת ביניהם. אומרים חז"ל, כתונת מכפרת על שפיכות דמים. הבגד מכפר על שפיכות הדמים. למה? יוסף את אומרת, יוסף שזרקו את כותנתו לבור, וואי, קשה. מכנסיים מכפרים על גילוי עריות, זה ברור, הגיוני, נכון? צריך לכסות את אותו אזור, גילוי עריות. מצנפת מכפרת על גסי הרוח, על הגאווה, על הנושא של הגאווה. אבנת מכפר על הרהור הלב, בוודאי זה נמצא באזור של הלב, נכון? מכפר על הרהור הלב. מה זה, ספק? אם יש לנו ספק? מחשבות לא נכונות. גם את אומרת המלאק ספק וכולי, לכן נזכרת בזה, כן, יכול להיות, גם הספקות האלה, כל מיני מחשבות, לא מעשים, לא חס וחלילה שפיכות דמים וגילוי עריות, כן? אז לכן הדברים הבסיסיים ביותר הם 4 הדברים שיש לכל כהן. ואלה הדברים הכי יסודיים בעולם, כן? שפיכות דמים, גילוי עריות, במילים אחרות, אני אומר את זה, אני אתקן את זה, טוב? הכתונת זה אהבה בין הבריאות, המכנסיים זה אהבה בזוגיות, המצנפת זה הענווה של האדם, וראיתם פעם את מלכת אנגליה בלי כובע על הראש? לא משנה איזה כובע ואיזה רשת ואיזה נוצה, כן? בעולם הקדום אף אחד לא יוצא בלי, בעולם הקדום אדם מכובד לא היה יוצא בלי כיסוי ראש. לפני 100-150 שנה, נכון? היה מאוד מקובל. וגם עכשיו? מה, איפה? באנגליה, בבריטניה, כל המסכות. כשיש מלך, כשיש מלכות, תמיד, כל הגוף מכוסה, כולל הראש. הראש הוא מקום שמכסים אותו. אני בכל אופן בראש שלי מרגישה איזשהו, זה קטע של, זה מלכות, כן? כיפה. הכל מתחיל מהראש, את אומרת. אבנת על הרהור הלב, יפה מאוד. ועכשיו יש לנו עוד 4 כלים נוספים, שהם של הכהן הגדול. החושן, לא יודעת להפסיק לדבר עליו, חושן מכפר על הדיינים. ועשית חושן משפט, נאמר כאן. חושן משפט, אנחנו, אסור להזכיר את המילה הזו, בית המשפט, רפורמה משפטית, שינויים בבית המשפט, אנחנו רוצים שבית המשפט שלנו יהיה משפט של מוסר וצדק והגינות, אבל
לפעמים נבחרו דיינים לא ראויים, או לפעמים הדיין מאוד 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 רוצה לכוון לרצונו של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא מצליח, לא תמיד הוא מצליח. ואם הוא לא מצליח, אז יש כאן עניין של כפרה על הדיינים. זה מעניין, החושן הזה שנמצא כאן קשור לדיינים. האפוד מכפר על עבודה זרה, ועוד מעט צריך להסביר מה זה האפוד הזה, המעיל מכפר על לשון הרע, והציץ מכפר על עזות פנים. מה זה הציץ? ציץ? מה זה ציץ בכלל? אנחנו צריכים לבדוק אותו ולראות מה זה הציץ הזה, שמכפר על זר, יפה. אז עכשיו קודש להשם, יפה מאוד. אז עכשיו נסתכל על הציץ הזה, יש לנו כאן מצנפת, ועל המצנפת יש לנו איזשהו, כאן, המצנפת כאן היא לא כל כך גבוהה, לפי דעתי, אני הייתי עושה את האחרת, אבל בכל אופן, זה אנחנו באמת לא יודעים איך עשה אותה בצלאל, לצערנו לא נשאר, ויש לנו כאן איזשהו קשת, כמו קשת שיער, מעניין מאוד, קשת שיער שעשויה מזהב טהור, רק על הכהן הגדול, וזה נקרא ציץ. מעניין הדבר הזה. והקשת הזו, עם הציץ, היא זו שמכפרת על עזות פנים. זה נמצא על הפנים. זה נמצא דרך אגב על איזה כלי היום אנחנו נמצא בו. המילה קודם כל ציץ מזכירה לנו שני דברים. א', היא מזכירה ציצית, דבר שני מזכירה תפילין. יש לדברים היום את התפילין שממש, התפילין לא מתחילים כאן, הם מתחילים ממש כאן באזור המצח, נכון? וזה המקום עזות פנים זה חוצפה, נכון, נכון, עזות פנים היא חוצפה. יש לנו כאן את הציץ שכתיב עליו קודש להשם. קודש להשם, זאת אומרת שאדם יפנה את כל מחשבותיו אל הקדוש ברוך הוא. החושן והאפוד היו שני כלים שאפילו רש"י מתקשה להסביר אותם, והוא אומר, הוא מסביר אותם לפי בגד מסוים שלובשות נשים בצרפת, בגד זאת אומרת איזשהו בגד שהוא, אנחנו מציירים אותו בצורה מאוד מסוימת, כן, אני לא אסכים בזה. עכשיו, מטרת המשכן, הדבר החשוב ביותר של המשכן, לא החשוב ביותר, העבודה החשובה שלנו במשכן היא הקרבת קורבנות. הקרבת קורבנות מטרתם לכפר על עוונות עם ישראל. בבגדי הכהונה הם גם אמצעים כדי לכפר על העוונות. עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים, אמרתם שזה וידוי? זה גם כפרת עוונות, וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל. כל יום כאשר בני ישראל רואים את הכהנים בעבודתם, או שהכהנים עצמם, גם בלי שבני ישראל יראו אותם, עובדים, המטרה היא לייצג את כל עם ישראל בעבודה, והמטרה היא לכפר על עוונותיהם. כנגד הכפרה אני רוצה לומר דבר אחר, שזה זיכרון, אבל זה מתחבר ביחד. המטרה של הכלים, הבגדים, זה לזכור את עם ישראל בכל רגע נתון. הכהן וגם הכהן הגדול לא עושה את העבודה שלו, הוא עושה את עבודת הכלל. ולכן על ליבו הוא נושא את החושן, שהוא בד ארוג ובתוכו 12 אבנים מאוד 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 מיוחדות, זה 12 השבטים, את יפה מאוד, ועל כתפותיו, על הכתפיים שלו יש 2 אבנים גדולות, גם הכל מחובר עם שרשראות זהב, ועל הכתפיים שלו יש גם שרשראות, וכאן יש לו 2 אבנים גדולות, ועל האבנים האלה כתובים שמותיהם 12 השבטים. במילים אחרות, הכהן הגדול נושא על ליבו, ויפה מאוד, אני נושא את כל בני ישראל על הכתפיים, על הכתפיים, יפה מאוד. זה היה כל יום או רק ביום כיפור? זה היה יפה, יפה מה ששאלת, שנייה, כן, אני אענה לך עכשיו. כן, הכהן הגדול, הכהן הגדול לא היה חייב לעבוד כל יום בבית המקדש. היו כהנים שמילאו את התפקיד. האם הכהן הגדול רצה? הוא יכל כל יום לעשות את העבודה, להדליק את המנורה או להקטיר קטורת. אבל לפעמים הוא חילק את זה לכהנים אחרים. אם הכהן הגדול רצה להיכנס, אני יודעת מה, בשמחה, בראש חודש, באירועים מיוחדים רצה לעבוד בבית המקדש, הוא היה חייב לבוא עם הבגדים האלה. עכשיו זה מעניין מאוד מה שאת אומרת. אני כל הזמן שומעת על הכהן הגדול ביום הכיפורים.
ביום הכיפורים יש עוד סדרה של בגדים, אמרנו שיש סדרה של בגדי כהן הדיוט, סדרה של בגדי כהן גדול, ויש סדרה של בגדים לכהן ביום הכיפורים. ביום הכיפורים הכהן הגדול היה מחליף בגדים 10 פעמים. 10 פעמים, אז זאת אומרת, מחליף ומוריד, מחליף ומוריד, מחליף ומוריד, זה מעט 5 פעמים, אבל הוא היה את עבודת הקודש שלו, את הקרבת הקורבן, את השחיטה שהוא היה חייב לשחוט, ואת העבודה בקטורת ובמנורה, הוא עשה בבגדי כהן גדול, עם החושן ועם הציץ ועם ועם האפוד. אבל כאשר הוא היה נכנס לתוך קודש הקודשים, הוא היה נכנס רק בבגדי לבן. איזה בגדי לבן? בגדי לבן של כל כהן רגיל. היו מכינים לו 5 סדרות של בגדי כהן גדול, כהן הדיוט, ואת הסדרה הזו. הוא כל פעם היה מסיר את הבגדים, מחליף אותה, ומחליף בגדים אחרים. אחרי שהוא עבד את העבודה, הוא היה מסיר אותם ולבש בגדים אחרים. מה עשו עם כל הבגדים ההם? כל הסטים שם של הבגדים שנשארו, היו משתמשים בהם אחר כך לפתילות של המנורה. במילים אחרות, הייתה בהם קדושה מיוחדת, מזה היו מדליקים את המנורה. הנושא של הזיכרון, שהכהן הגדול נושא על כתפיו, כדי לקדש את בני ישראל, הוא תמיד לוקח אותם. גם בתפילין שלנו נאמר, והיה לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך. פרשיות התפילין נמצאות בדיוק בראש כנגד המוח, וביד כנגד הכוח המעשי של האדם, כן? כנגד האמונה וכנגד המעשה. את אומרת שהמעשה נמצא מול הלב, את צודקת. הכהן הגדול נושא את שמות בני ישראל כדי להזכיר לו את המחויבות שלו לבני ישראל ולהשם. קודם כל לעצמו הוא צריך להזכיר, אני מחויב לכל עם ישראל. הכהן הגדול מזכיר לעצמו שהוא שליח העם והוא נציג הציבור, ולכן הוא נושא אותם כל הזמן עליו. גם הפתילים האלה, הקשת הזו, הציץ הזו הייתה מחוברת גם עם פתיל תכלת מאחורה וגם עם פתיל תכלת מעל הראש באופן הזה. למה אנחנו צריכים את הציצית? למה אנחנו צריכים ציץ? לזכור, והייתם קדושים להשם אלוקיכם, כי אנחנו כולנו ממלכת כהנים וגוי קדוש. כי אנחנו ממלכת כהנים וגוי קדוש. מסופר סיפור על הלל שבא אליו גוי אחד, הוא רצה להתגייר. למה הוא רצה להתגייר? כדי להיות כהן גדול. הוא רצה להיות, הוא אמר, הוא כל כך קינא בבגדים של הכהן הגדול, שהוא רצה, כמו שהוא, וזה סיפור יפה על הבגדים היפהפיים האלה. בכל אופן, במקום הגבוה ביותר בראש של הכהן הגדול, יש כיתוב קודש להשם. כשהכהן הגדול לובש את הבגדים שלו ומשרת את השם, כל הגוף שלו הופך כלי להשגת קדושה וכפרה על בני ישראל. קשה לנו להבין את זה. קשה לנו. אבל אני רק, אבל בכל אופן, זה הרעיון. סליחה? אנחנו... מידיום אחר, אבל לא יהיה שלם. הסבר נוסף לבגדים רק ברגל אחד, וזה בגד נקרא לבוש. והחסידות מדברת על לבושים. לבושים לנפש. מה זה לבושים לנפש? אני קוראת את המלבים. הבגדים שציווה לעשות הם בגדים חיצוניים, אבל באמת מורים על בגדים פנימיים שיעשו כהני השם להלביש בהם את נפשותיהם. זאת אומרת, הבגד החיצוני צריך להשפיע על הבן אדם, והנפש שלו צריכה להיות טהורה ומוכנה לעבודת השם. להלביש את הנפשות בדעות ובמידות ובתכונות טובות שהם מלבושי הנפש. את המלבושים האלה לא עושים האומנים, לא עושים אלה שטובים את הבגדים. מי שעושה את זה, ציווה השם למשה, שהוא יעשה בגדי קודש אלה. הרי הוא אומר להם, ואתה תעשה. באמת משה הלך ורקם והרג? לא. אבל אתה תעשה, ואתה תלביש, ואתה תעשה את המילואים, אתה תחנך אותם, אתה תחנך, חכי מדברים על כהנים, נכון? אתה תחנך אותם. ציווה השם למשה שהוא יעשה בגדי קודש אלה. היינו, ללמד תיקון נפשותיהם ומידותיהם, באופן
שילבישו הוד והדר את נפשם הפנימית. נפש האדם נקראת כבוד. נפש האדם היא כבוד. למען יזמרך כבוד ולא יידום. אז אמרנו שיש לנו בגדי כבוד, עד עכשיו דיברנו על בגדים חיצוניים, ועכשיו אנחנו מדברים על הנפש. בגדי כבוד זה כבוד לנפש. הכהן והלוי שמשרתים את עם ישראל, הם צריכים להיות להם נפש מתוקנת בדעות ובמידות ובתכונות, כדי שבכל להיות יהיו נציגי העם כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. תודה לכם. עוד משפט אחד שלא אמרתי בנושא של הרימונים שמשמיעים קול, בגלל שהיום י"ג באדר יש חכמים ורבנים שקבעו שכדאי לעשות היום תענית דיבור, והתענית דיבור הזו זה נגד כל הקלקולים שלנו שאנחנו עושים במשך השנה. אז אפשר לעשות שעה ואפשר לעשות שעתיים, במילים אחרות לנסות לדבר רק דברי קדושה ורק לחשוב תפילים, תפילות וכו' וכו'. שהשם יקבל את תפילותינו לא אומרים תחנון היום. ושהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את הימים האלה ימים של שמחה וצהלה ואורה וישועה. ומה? תודה, אמן. להתראות ושבת שלום, להיפגש שבת אם ירצה השם. להתראות.